mas não vem. Olha, pá. כל הכבוד, עוד פעם. אני מבסוטית ממך, תדע לך, אתה גאון. עוד פעם. עוד פעם, אני אוהבת שאתה עושה את זה, זה עושה לי כיף. יאללה, נו תעשה. מה אתה עושה? זה עלי פה. חולה עליך, אני חולה. תעמד חיי אתה קטן. עוד פעם. עוד פעם, נו. אבל זה... יאללה, לא, לא, לא לעמוד על הראש, הראש זה הכי מסוכן, אני מפחדת על הראש. לא לעמוד על הראש, תרקוד.